Ben kazanıyorum abi. Yo. Yok lan. Ne bu da? Sarak. Hadi. Tamam, işte kotan gayrı düz. No. Ya şahsım ol. İşte şnayın. Tarak ya tabii. נראה לי זה היה חבר של ההוא. יכול להיות. בסך הכל סיבוב נחמד. כן, סיבוב רדד. אקשן סבבה כזה, לא? אה, יש לצאת שלוח נס. סליחה. זה בסדר, אמרתי שם, זה בסדר לי גם. אם אתם בחוץ, זה יוסיף לי גם. הנה הקלימבון. שלום לך הקלימבון. אחי, בוא בוא לדרופ, בוא לדרופ. אנחנו מטורפים. הוא שוגע לי. כן, אני שם בן אדם. נראה לי הוא גם הולך לדרופ. איזה שוטרן, תודה רבה. תודה רבה, רבי. Teach me how to dance. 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 אולי אנחנו כספת אחי, יש פה כספת. אה, היא כבר לא בזמן בעצם. רק אם יש פה ספרשי. אוי, אני בא.
מחפש לא, יש פה שתיים. אה, לא, בוא איתי, עזוב אותם. אני בא. אנחנו לא אוהבים מלחמות. לא. אנחנו נשאר שלום. אם לא מחריפים אותם, אנחנו לא נלחמים. שיח אבל לא בוא פה אחי פה אין פה שיח משהו פה בביצות יש פה דשא כזה אמור להיות אוי הנה החמוד שלי בוא פה אחי בוא פה הנה פה זה סבבה זה לא בזון אבל זה פה זה פה יבוא אנשים את הפרה עליך זה פה אין לי בכלל הילים, כאילו כלום. יש לי... אני בונה על ניצחון אחי, בוואן סטרייק. הנה, שם הדשא, הנה, שם שם שיח טוב אחי. יש לי סנייפר זהב, תן לי רק סנייפר אחד להביא למישהו, אני מבסוט. הנה פה פה אחי. מה הם עושים שם? יש פה מישהו אחר. זה רובוט ככל הנראה. כי זה היה קיבור אנשים, כי זה היה ירו עוד אנשים. יש שם אחד מסניפר. אחד חד לא? כן אחי, נראה ככה איזה לאגים, איזה לאגים לאגים מגעילים אחי לא נשמור אה, יש פה עוד דיוק לא, הוא זהה אותנו. חייב לקחת שילים, לא, זה לא מזהה אותך, אני לא יכול להיות כאן. זהה? בוא, קו, אתה יודע, קו משיק כזה פה. אבל רגע, בעצם בוא נשאר מאחורה, בוא נשאר מאחורה, אחי. תן להם לריב אחד עם השני, ניכנס בסוף. יש ארבעה זוגות ועוד אחד תעביר את הבניות שלך לאבן אחי ברזל תיתן את הנשקים יאללה זה אנחנו ניקח ילך הביתה בשלום כלום בסנייפר. טוב, צריך להתחיל לזוז לאט לאט. שיתנו לנו קצת רובוטים, כמו שטרן. וואנה, אחי, אשכרה, כל המשחק היו רובוטים כשהוא שיחק. כן, זה היה. עד כדי כך הם רוצים כאילו לתת חוויה חיובית. אדם שרק. שפתיח ללב רצח. אוי, זה טוב. הייתי אחד מהזוגות. עכשיו יש שלוש זוגות. ושתיים יחידים.
Ты мне та ночь, ты забыл, что я не ходил. Ой, я забыл на тебя ходить. А, мельхамим арбе. Угу. А что за роботы, я не знаю, дама. אם היה לי נשק של שריפה, אחי, היה טוב. בואו נתקדם לאט לאט, אולי נמצא איזה משהו ששורף, כי זה מתאים לשטח הזה. כן, כל מיני אופן. פריגן הזה. פריגן. היה יותר משמע. מה בטח למעלה? טוב, לא. עוד מעט הזון מתחיל פשוט. זה רק ממשזון. כן, יאללה, אני אמרתי לי. סתם, פשוט רציתי לראות אם יש פה משהו של אש. רוצה אש, אבל חברים, אש. זה בא וזורף אותי כולם זוגות אחי ברגע שעכשיו יהיה נוק אנחנו ניתן להם לסיים וניכנס בכל הכוח יאללה נותי לחמור אחד עם השני כפרה עליכם יש שם שיח, אתה רואה את השיח שאני רואה? איפה? נראה לי שראיתי מישהו שם הולך. יש שלוש זוגות. כן. חסלות משהו עשור. הרצון שלי זה שהשתי זוגות עכשיו ילחמו ואנחנו האחרונים. לא להתטרף לחזיתה הזאת. אפילו אם הקירות האלה הם בזון, יאללה בוא. בוא על הקירות האלה אחי. הקירות האלה בזון אחי. שנייה מהזון. האחי הם מתחבאים. הם מתחבאים, אני לראות. לא יודע איפה בדיוק. אה, אני רואה, אני רואה, אני רואה. הנה אחד פה, פה. חכה, תן לי, יש לי סנייפר זה עד חכה. אתה רוצה לפנק, יש לך סנייפר. אני לא רוצה, אני רוצה שהם... אני רוצה שאני אראה פה. כן, הם לא אלינו, אבל לא אלינו, אחי. אחי? עזוב, תן להם, תזהר, זה פה, שלא ירקו אותך. הם הלכו לשיח? לא. לא. אז בוא אנחנו נשיח. בוא אנחנו נשיח, אחי. הוא ליד השיח, הוא פה. אוקיי, אבל בסדר, אחי. בוא לשיח קודם, בוא לשיח. לא ראו אותנו כאילו. לא ראה עדיין. עדיין, כי שנינו שחורים, אחי. שנינו שחורים, אחי, אני לא מאמין שהם לא ראו אותנו. נו יאללה, איפה הם שיהיה? לא נמצא את ארון ההפתעה, יכולנו אולי להוריד אותם. כדורי, אבל הוא חכה שהוא איתן את הנשק, הוא בינתיים מוריד לי. עד שהוא איתן הנשק, נתתי לו לעבוד.